בתור עורך דין, הרבה מהדברים שאמרת, ידעו לי גם לגבי המשפט הפלילי, כן, שיש לנו כל מיני עבירות ומוכלות על כל האנשים בצורה אחרת, ובכלל על הרעיון הזה של school to prison pipeline, ואיך זה מתחבר לתוך ה... כלומר, שיש ילדים מסוימים שמוכוונים כבר לתוך ה... בעצם ה... המסלול הפלילי, ורציתי לדעת איך אתם רואים באמת החוק הפלילי פועל גם בתוך הדבר הזה שכאילו הנוער בסיכון מהפניותם. ובהקשר הזה רציתי לשאול את קלבן, שאולי פספסתי את זה שלך כי הייתי, הסתבכתי פה עם שומרים בכניסה, אבל באמת... אבל בהקשר הזה, האם, כאילו, כשהם דיברו על זה שיש לנו כל מיני כאילו קטגוריות כאלה אוניברסליות, ואז הקבוצות שונות הן מוכלות אחרת, האם את רואה את זה גם בנושא של העוולות קבוצתיות? ואולי קצת רמז לזה בקשר לנפגעי הנפיליה. ולטל, יאללה משהו קטן, בהתחלה נראיתי את אורטל, כאילו שהיא נראית לי שיא המזרחית חסרת בושה, כאילו לפי הייתה החוסה, היא חזרה מהחוסה על זה, אבל היא בעצם אומרת שיש לה בושה על אורן חזן וזה וזה וזה, ושהיא בעצם לא נפטרה מהבעיה הזאת, אין לה את הפריבילגיה הזאת, אז כאילו באיזה אופן הם עדיין, המזרחים חסרי בושה, תקועים בבושה. מי עוד רוצה?